לעבור הרבה פעמים דירה, אני זוכרת את זה כחוויה מדהימה, אחותי זוכרת את זה כסיוט. קרטונים מפוזרים בכל מקום, היא לא יודעת איפה לישון, הטוטשים שלה נעלמו לאן שהוא, סיוט. אז הנה 3 דברים שיעזרו לכל ילד להרגיש הרבה יותר בטוח במעבר דירה. הדבר הראשון, תתחילו במקלחת. כן, במקלחת, כי אין מעצבן כמו סוף יום להגיע להתקלח ואתה לא מוצא את השמפו. אז קודם כל מקלחת. הדבר השני הוא חדר המשחקים והיצירות שלהם. זה נשמע אולי כמו משהו שיכול לחכות לסוף, אבל לא. אם לנו קשה לראות את זה, לילדים הרבה יותר קשה לראות את זה. בינתיים אנחנו גם סידרנו את המטבח, וכמובן דאגנו לפינת קפה שלכם. עכשיו כשהם יפתחו את חדר המשחקים, הם הרגישו הרבה יותר שמחים שהם עברו לבית החדש. הם רואים איפה כל דבר נמצא, יהיה להם כיף להוציא, לשחק. יהיה לכם את כל הזמן שבעולם לסדר את שאר הבית לפי מה שתרצו. אחת הסיבות שכל כך חשוב לדאוג לילדים במעבר דירה, זה משפיע עליהם על מי שהם יהיו כמבוגרים. כשילד לא מרגיש בטוח במעבר דירה, זה ישפיע גם אחרי זה על מערכות היחסים שלו. הוא יפחד להכיר חברים חדשים, הוא יתחיל לאגור דברים, כדי לנסות לצבור איזשהו ביטחון מדומה. לכן השלב השני החשוב זה באמת לדאוג להם לחדר משחקים. והשלב השלישי הוא כמובן המטבח. אם בהתחלה יכלנו קצת לחיות על פיצה והמבורגר, משלוחים לסירוגין, הגיע הזמן לאוכל אמיתי. תדאגו לארגון חכם לכל מקום, אחרת תצטרכו לעשות עבודה כפולה, להוציא ושוב לסדר. אז תהיו חכמים, תדאגו מההתחלה לאיפה כל דבר צריך לשבת במקום נכון. ועכשיו יש לכם רצפה ובית חדש, תתחדשו.